טוב, זה המכשיר שאפשר לגלגל איתו עלי גפן, הקורדים קוראים לזה יפרח, וזה עלי גפן, מניחים אותו על המתקן, נותנים שיקוע קטן לבפנים, לוקחים את התערובת שמורכבת מאורז, כוסברה, פפריקה יש לנו בפנים, פלפל שחור, הרבה מאוד ירוק, נענה בפנים, אפשר לדוחפים את זה קצת פנימה, ולאחר מכן נותנים גלגול אחד, ותראו מה מתקבל אצלנו, עלי הפרח מגולגל, מוכן, אלו הם מעלים. זה המתקן, פה הייתה התערובת כמובן, ואלו הם מעלים. בונה ביתית, בתיאבון לכולם.